שלום תלמידי איזי ווי, כשאנחנו מדברים על בורות אנחנו אומרים שזה איזשהו מצב של חוסר ידע. אז מה תפקיד הלימוד? הלימוד בא לפתור את המצב הזה של חוסר ידע, הוא בא לשנות את המצב, להוציא אותי ממצב של בורות. לימוד, אם כן, מאפשר לי לצאת ממצב של בורות. האם דיבור מאפשר לי לצאת ממצב של שתיקה? כן. האם הכשלה מאפשרת לי לצאת ממצב של הצלחה? לא. הכשלה מאפשרת לי להוציא מישהו אחר ממצב של הצלחה. או הכשלה מאפשרת למישהו אחר להוציא אותי ממצב של הצלחה. האם הבהרה מאפשרת לי לצאת ממצב של עמימות? כן, אם יבהירו לי, אני לא אהיה עמום. האם להילחץ מאפשרת או מאפשר? לא. הלחצה או לחץ יכולים להתאים כאן. אבל להילחץ בוודאות לא מתאים לי פה. אנחנו צריכים לחדד את הקשר שלנו. נשארנו עם תשובות 1 ו-3. לימוד זו פעולה תהליכית, נכון? שמוציאה מישהו ממצב קבוע של בורות. דיבור, כלומר הלימוד מאפשר לי לצאת מבורות. הדיבור מאפשר לי לצאת משתיקה? לא, אני יכול להגיד שהשיח מאפשר לי לצאת משתיקה. הדיבור זה הפעולה שאני עושה. לימוד מישהו אחר צריך לעשות בשביל להוציא אותי מבורות. הבהרה, מישהו אחר צריך לעשות בשביל להוציא אותי במצב של עמימות. ולכן גם אחד נפסל, ואנחנו נחדד ללימוד נעשה על ידי אחר כדי להוציא אותי מבורות. דיבור לא נעשה על ידי אחר, כי אם אחר מדבר, אני עדיין יכול לשתוק.